הרב יגאל שפרן הוא ראש המכון לרפואה והלכה ברבנות הראשית בירושלים, ומרצה בנושא אתיקה רפואית בבית ספר לרפואה של האוניברסיטה העברית. הרב יגאל שפרן תומך בנושא תרומת איברים. מה דעתך על The Halachic Organ Donor Society? Halachic Organ Donor Society היא קבוצה מבורכת וברוכה תהא בכל פועלה. קידוש השם גדול שהקבוצה הזו תתפרסם ויוודע בציבור שאנחנו בעד הצלת נפשות על פי כללי ההלכה, ויש אפשרות לעשות על פי ההלכה היום הרבה יותר מהנעשה, וברוכה תהיה הקבוצה בזה שמקדמת את החינוך לעניין הזה. הרב, האם התורה תומכת בתרומת איברים? ברור שהמצב של תרומת איברים הוא מצב של חיוניות הצלת נפש, אבל צריך להיות חולה העומד לפנינו קונקרטי וזקוק לאיבר. אם יש חולה שמצוי לפנינו ועל ידי תרומת כליה, לב, כבד, מה שהמערכת זקוקה לו ויודעת לעבוד איתו טוב, ויש הוכחות שיודעים את מקצועם, אז מותר לתרום את האיברים ואף מצווה יחשב, אם אכן המוות הוא מוחלט, למרות שיש חובה להביא מת אל בית חייו, אל קבורתו, למרות שיש איסור ניבול, למרות שיש חובה של קבור תקברנו, למרות שיש איסור הנאה מן המת, כל האיסורים בטלים אל מול פיקוח הנפש של אותו חולה. אבל עלינו לדאוג, א', כפי שאמרתי, שהמערכת תהיה מקצועית מאוד, וב', שהתורם יהיה במצב שגם משפחתו מסכימה לתרומה הזו. האם קיימת בעיה כלשהי בתרומת איברים בהקשר של תחיית המתים? אני חושב שהתרומה היא סגולה בדוקה לתחיית המתים. כמובן שאנחנו יודעים שכל מצווה מועילה לתחיית המתים, אין שום בעיה עם תחיית המתים, כל הנפש נשארת בשלימותה, ועיקר תחיית המתים איננה שאלת הגוף, אלא שאלת הרוח. הרוח תחזור אל המציאות של הייתה קודם, ברצות הקדוש ברוך הוא, הוא איתה אותה בגוף כפי שימצא לנכון, כל הגופות יחזרו למצב שלכאורה רענן יותר וצעיר יותר ושלם יותר ממה שקודם, לכן גם אנשים שהם נטולי איברים יחזרו לשלימות הגוף לפי אמונתנו, לפי מרבית ההוגים בשאלה הזו, ויותר מכך, אנחנו לא יכולים לדעת בעניינים הללו, ענייני הנשמות ותחיית המתים. אין לנו אלא את דברי השולחן ערוך, ויש מצווה להציל בני אדם. ומי שמציל בני אדם, מובטחני בו שיקום לתחייה ברחבות גדולה יותר, וברוממות גדולה יותר מאלה שאולי לא תרמו, אבל דרכם לא הייתה דרך של תרומה, עזרה לזולת, אהבת ישראל וחוכמת התורה גם יחד. איך התורה מגדירה את הרגע של מוות גזע המוח? הרב שלום זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, בתחילה פרסם יחד עם ייבדל לחיים הגאון הרב אלישיב, שאסור לסמוך על קביעת המוות המוחי כמוות לצורך הוצאת איברים, והוא אפילו קבע שיש בזה רצח או שפיכות דמים אם נוטלים איבר על סמך מות המוח כולל גזע המוח. בעקבות ההודעה הזאת שנגדה את החלטת מועצת הרבנות הקודמת של הרב אליהו, הרב שפירא, שליטה וזכר צדיק לברכה מורי ורבי הרב ישראלי, שסברו אחרת, יצרתי איתו קשר, והקשר התבסס גם על מקרה שהיה אצלנו בהדסה, שבו אישה הייתה במוות מוחי וההיריון שלה המשיך, ובעצם לפי שיטתו, על צמח משהו פסק, מדובר היה באישה חיה, ולכן כשהתלבטנו בשאלה אם לילד אותה או לא לילד אותה, לדעתו היה מדובר לכאורה בילודה של אישה, של עובר, מאישה חיה, מה שאסור לעשות, שבמצב מאוד מאוד מסוכן בגלל דין רודף. ואז פניתי אליו ושאלתי אותו, האם לפי שיטתך שמוות מוחי איננו נחשב מוות, האם באמת לא טוב לילד אישה שנמצאת בהיריון ובמוות מוחי כדי לא להרוג אותה? אמר הרב אוירבך, עצם השאלה שלך מורה שאתם טועים בהגדרת המוות. מדוע?
משום שהגמרה במסכת ערכין קובעת שלעולם לא ייווצר מצב לכאורה שתינוק ימשיך לחיות באישה מתה. אם אתה אומר שהתינוק חי ואתה מתלבט בשאלה אם להוליד אותו, לילד אותו או לא, זה סימן שהאישה חיה. ואם כך טעית בגדרת המוות כשאתה קובע שהאישה מתה, ואם כך הוכח שמוות מוחי שאתם קוראים לו מוות הוא לא מוות. ואז פניתי אליו ואמרתי לו שהמציאות שבה כבודו מתאר אינה המציאות שבה אנחנו עוסקים כרגע, כי אנחנו עוסקים באישה המחוברת למכשיר הנשמה, ובאישה המחוברת למכשיר הנשמה לכאורה בהחלט ייתכן שהעובר ימשיך לחיות מכוח מכשירי ההנשמה למרות שמותה הוא ודאי. על זה אמר הרב אוירבך, אתה יכול להוכיח את זה? אמרתי לו כן. איך אתה יכול להוכיח את זה? אמרתי לו, ניקח למשל אישה ובהיריון ונחתוך לה את הראש. האם הרב יגיד שהיא חיה? אמר הרב אוירבך, אוי ובוי, איך אתה מדבר? אמרתי, זה רק לשם הדוגמה. האם כבשה בהיריון שיחתכו לה את הראש, היא חיה או מתה? בוודאי שהיא מתה. ואם אחרי הורדת הראש, תוך די המשך חיבורה של מערכת כל הגוף של הכבשה למכונת הנשמה, אנחנו נוציא את העובר חי, האם לא יוכח מכאן שבמפורש עובר היוצא מאישה או מכבשה להבדיל מתה יכול לצאת חי מכוח מכונת ההנשמה, למרות שכל מערכות הגוף פעילות, הלב, מחזור הדם, ההיריון, למרות שמדובר במוות ללא כל ספק. אמר הרב, זה יהיה מעניין לראות אם תצליח לעשות את זה. ועשינו צוות של מומחים שעשה את הניסיון הזה והוציא ולד של כבשה חי מכבשה שקרתו את ראשה זמן לא קצר קודם לכן, אך היא הייתה מחוברת למכונת הנשמה, היא עברה את כל הפעולות שלא תהיינה פעולות של כאב לכבשה, היא הייתה מורדמת, היא נשחטה, לאחר מכן הורידו את ראשה, ובגלל החיבור למכונת ההנשמה המשיך הלב לעבוד, המשיך כל המערכת לעבוד, וילדנו את העובר לחיים. מזה הוכח שלכאורה, במצב של חיבור הגוף למכונת הנשמה, העובדה שהלב ממשיך לעבוד, או שהמעוברת יולדת, או שמחזור הדם ממשיך, אינה מוכיחה שהגוף בחיים. וזה בעצם מה שבא לומר בדיוק את המתרחש במוות מוחי. אנחנו רואים לב עובד, אנחנו רואים גוף חם, אנחנו רואים מחזור דם, אבל אנחנו סוברים שהאישה מתה, או האדם מת לא עלינו, מכוח זה שגזע מוחו, שמפעיל את הנשימה, הפסיק לעבוד. מה היה דעתו של הרב שלמה זלמן אוירבך? לפי דעתך. הרב אוירבך, לפי עניות דעתי, סבר, שאם אנחנו נמצא בדיקות מהימנות, שקובעות שגזע המוח הפסיק, באופן שזהה לקריטת ראש, במוחלטיות הקביעה שבו, בלא לעבור על עבירות הלכתיות בעצם הבדיקה, כגון הזזת הגוסס או כדומה, אם אכן הבדיקות הללו יוכיחו בוודאות שאין עליה שום ספק שגזע המוח הפסיק לעבוד, ניתן לשקול את מות האדם למרות שליבו פועם, בדיוק כמו שהיה בקריטת ראש. אלא מה? שהרב אוירבך סבר, מה שאנחנו חייבים להודות שהוא נכון גם היום לכאורה, שאין בידינו, לפחות בשלב הזה של הדיבור, בדיקות מהימנות, מסודרות וקבועות בכל מערכת בתי החולים בארץ, שאכן מורות על מות המוח בלא שנעשה הזזה של הגוסס או של החולה. ולכן אנחנו קצת בבעיה. הרב מודע למכשיר של הטרנסקרניאל דופלר? כן. אני חושב שבאמת המכשיר הזה, לו היינו מציגים אותו לרב אוירבך, היה משכנעו על סמך מכשיר שכזה שאכן מוות מוחי המבוסס על הדופלר הוא אכן מוות לכל דבר וניתן לקחת את האיברים להשתלה. ועצם שימוש בטרנסקרניאל דופלר זה היה עובר איזשהו איסור של גוסס? לא, אני לא חושב, בגלל שאין המדובר בהזזתו של הגוסס, בהזזתו של החולה, או בפעולה שמביאה לשינוי בתנוחת הגוף, לכן אין פה חשש של תזוזה שמזרזת מוות.
לכן לדעתי, לעניות דעתי, הדופלר הוא בהחלט מכשיר שיכול לתת לנו ביטחון לא גרוע יותר מהביטחון של הפסקת פעילות הלב שאנחנו קובעים היום על סמך בדיקות אחרות, שאכן מדובר בהפסקת פעילות גזע המוח. לרב היה איזשהו קשר עם רב אלישיב? לא. לא באופן הישיר, באופן שאני יודע מתלמידיו וממה שנובע מבית מדרשו, שבעצם הוא לא מקבל את הגדרת המוות המוחי באופן עקרוני. וצריך לכבד מאוד את הדעה הזאת, ולא להרבות מחלוקות, וגם אם אנחנו סוברים שמוות מוחי הוא לכאורה מוות, אסור לנו לצאת בהתנגשות עם דעות של גדולים מאיתנו, וליצור מצב שיש אנדרלמוסיה בציבור מה סוברת ההלכה. יש פה דעות של פוסקים חשובים, אי אפשר בשום אופן לבטל את הפשט של הרב אלישיב, הוא גם מובא לידי ביטוי בפענוח השונה של דברי החתם סופר. מה בעצם מתכוון החתם סופר בהגדרת המוות שלו? זוהי מחלוקת בין שני גופים מאוד גדולים, של תלמידי חכמים גדולים, ודומני שכל עוד לא יגיעו לעמק השווה בהכרעת הדברים, אי אפשר לצאת באופן בוטה וחוצץ שמוות מוחי הוא מוות ואין עליו שום חולק. צריך לדעת שמי שמקבל את העמדה הזאת, יש לו על מה לסמוך, וטוב יעשה אם כשיגיע חלילה מצב שכזה, יתרום איברים להצלת חיי חולה לפנינו. ומה היה הדת של רב אורבך לקשר לחתם סופר? איך הוא פירש את זה? הוא לא התייחס ישירות לחתם סופר, אבל היה ברור מכל הדברים, כל הפגישות שנפגשנו איתו, שהוא מקבל את ההגדרה של נשימה כקובעת, בלא צורך לכל הפעולות האחרות כגון המשך פעילות הלב. הראיה שהורנו לו בסרטון שהסרטתי את ניתוח הכבשה, שאכן הלב ממשיך לעבוד ובכל אופן הכבשה מתה, ולכן הוא אמר במפורש, והדברים הועלו על הכתב על ידי פרופסור שטיינברג ונחתמו על ידי הרב אוירבך, כך נמסר, שאכן אם יש המשך של פעילות הלב אבל הראש לא עלינו ערוף, האדם נחשב מת. אם כך, הנה לנו שלא הלב קובע, אלא יש הפסקה של מנגנון הנשימה, והוא הקובע, והרב יסכים לכך. האם באמת הרב דרש שכל המוח כולו היה נמס כדונג, או כל תא היה מת? לא זו הייתה ההגדרה שיצאה מפיו, אבל היה ברור שאנחנו מדברים איתו שמדובר על מות המוח כולו, כולל גזע המוח. וזה גם מה שבעצם משרד הבריאות קיבל בשבוע האחרון כשיטה לקביעת המוות המוחי. מדובר בבדיקה באמצעות דופלר, על ידי רופאים שיתמחו לכך, וההתמחות שלהם תהיה בשיתוף רבנים אגב, ויהיה מצב שכל המוח, כולל גזע המוח, יפסיק לעבוד. האם כדאי לכל אחד מאיתנו להחזיק בכרטיס תורם איברים? לא, אני סובר שכרטיס תורם הוא באמת דבר שמשום סגולת עין הרע לא צריך להחזיק בו. אני חושב שמשפחה שלא עלינו קורץ לאסון, טוב תעשה אם תתרום את האיברים של יקירם. החזקת הכרטיס או אי החזקת הכרטיס אינה מעלה ואינה מורידה, ומשום סגולת נגד עין הרע, אני חושב שלא צריך שכל אחד ילך עם כרטיס. השאלה הזאת היא לא שאלה של האדם, אלא שאלה של המשפחה. המשפחה טוב תעשה אם תתרום, וכפי שאמרתי, טוב לאדם ללכת בלי צוואה בכיס ובלי כרטיס תורם בכיס, אלא שיהיה מכלל הדברים ברור שהוא מצדד בהצלת נפשות, ומשפחתו תדע מה לעשות ביום פקודה על פי הכרעת רב מוסמך לכך. הרב גם חושב שעין הרע היה מונע מבן אדם לחתום על ביטוח חיים או ביטוח שנגד שריפה או גניבת רכב? זה דבר הרבה יותר מצוי, ומאחר שזה מצוי ומקובל בציבור, אין בזה משהו חריג שמביא להתייחסות ייחודית. לעומת זאת, כרטיס התורם הוא כרטיס שלצערי או לא לצערי, לא כרגע הדיון, רק 3% של האוכלוסייה מחזיקה בו, ורוב הציבור איננו מחזיק בו, בין החילונים, בין הדתיים, בין כל קבוצות האוכלוסייה האחרות. לקחת דווקא ולהכניס את כרטיס התורם זה לשנות מהרוב המוחלט. לא כן לגבי ביטוח, לא כן לגבי מה שתיארת, שריפה וכדומה. כאן, מאחר שרוב הציבור או מיעוט ניכר נוקד בדרך הזו, זה לא נחשב חריג שמביא מעין תשומת לב מיוחדת לעניין. בעזרת השם, נסיעותינו, זה יהיה יותר מצוי שאנשים יחזיקו בכרטיס תורם, זה לא יהיה חריג.
נכון, אם באמת המציאות תהיה כזו שזה לא יהיה חריג, אני חושב שהשתנו הנסיבות ונצטרך לשקול את זה מחדש. אני מדבר על המציאות כפי שהיום. אני באופן אישי מסכים למוות המוחי, אני חושב שזו תהיה מצווה גדולה למשפחה לתרום, אבל אני חושב שבמציאות הזו החזקת כרטיס התורם אינה מעלה ואינה מורידה.